מדובר במערכת תכנון שיש לה מאפיינים מאוד מאוד ייחודיים. מצד אחד יש צורך בהרבה מאוד מידע לצורך תהליך קבלת ההחלטות, כאשר המידע הזה למעשה מפוזר בהרבה מאוד מקומות. המידע הזה גם נמצא בהרבה מאוד ניירת שממלאים ארכיבים רבים. הנגישות היא מאוד מאוד קשה, ולעיתים בתוכנית מסוימת אתה צריך מידע ונתונים משנים קודמות, וזה דבר שגורם לקושי, גורם לחוסר דיוק לעיתים בהחלטות שמתקבלות. מדובר בחומר שלא תמיד הוא נגיש. אפשר לומר שזה אחת הסיבות שגורמות לתהליכים המתמשכים האל בקבלת החלטות במערכת התכנון. מערכת ה-GIS של סיסטמטיקס בעצם מאפשרת לנו לראות את כל התוכניות במבט אחד. המערכת בעצם מציגה את כל הקווים הכחולים של התוכניות לפי הסטטוס שלהם, זאת אומרת מרגע הקבלה, אם עברו דיון, הגיעו להפקדה, אושרו. המערכת הזאת היא ניתנת לצפייה על ידי הציבור, בודקי התוכניות, ועדות מקומיות, ועדות מחוזיות. מדובר בשינוי מאוד מאוד דרמטי בהתנהלות ובניהול של מערכות התכנון ברמות השונות. אין ספק שהמערכת הדיגיטלית גורמת לכך שהמידע הוא יותר זמין, יותר ידידותי, הנגישות אליו יותר גדולה. המערכת מאפשרת לעשות חיפוש לפי מספר יחידות דיור, לפי שטח התוכנית, בעצם תוכניות גדולות, תוכניות שמיועדות לתעשייה, תוכניות שמיועדות לתיירות. כתוצאה מכך למעשה גורמי התכנון יכולים לקבל החלטות במהירות הרבה יותר גדולה. זה קיצור משמעותי של תהליכי התכנון והבנייה. מדובר במהפכה של ממש שמאצילה סמכויות לוועדות המקומיות, משפרת תהליכי עבודה, הניירת כאן מתייתרת. כאשר אנחנו לוחצים ובוחרים תוכנית, אנחנו מקבלים את כל הפרטים שלה, כולל הוראות וכולל התסריט וכולל נספח הבינוי, בדיוק איך זה ייראה, ואנחנו יכולים לקבל את קבצי השייפ של התוכנית, את קבצי האוטוקאד של התוכנית. שהדברים שקופים ציבורית, הדברים ידועים לכולם, זה משהו שמסייע לתהליכי התכנון, יכול להביא אותנו למקום של חברה יותר צודקת, יותר נכונה, עם תהליכי קבלת החלטות יותר נכונים, צמצום הליכים של בירוקרטיה מיותרת. כל המידע שראינו פה ועוד, זמינים בעצם גם לפקח בשטח, הוא יכול, כאשר הוא הולך עם הטאבלט, הוא יכול לראות באיזה גוש וחלקה הוא נמצא, באיזה מרחב תכנון נמצא, הוא יכול לעשות את זה על רקע צילום אוויר מאוד מאוד איכותי שאנחנו מספקים לו, והולך איתו בשטח. מערכת ה-GIS יש לה יתרונות נפלאים. אנחנו באים לשטח בניגוד לעבר שהיינו באים עם מפות, עם ניירות, פשפשים פה, מיד אנחנו מעלים אורטו-פוטו, מעלים פה את התוכניות של יהודי הקרקע. הדבר הזה עזר לנו מאוד והציד אותנו קדימה, שיפר לנו מאוד את יעילות העבודה, את זמן העבודה בשטח. יש כאן מערכת שנותנת לנו מענה לעשות את הדברים יעיל יותר, נכון יותר, מדויק יותר, ובסופו של יום מאפשרות לתת שירות טוב יותר לציבור, וכמובן מהר יותר, ומזה כולם יוצאים נשכרים.